אוצרות בולגריה. אדמות בולגריה תמיד היו נושא לתשוקה. כאן בצומת בין מזרח למערב עברו עמים רבים, התגוררו, נלחמו, יצרו והעריצו את האלים שלהם. על חלקם יודעים יותר, על אחרים פחות. הטראקים היו אחד העמים הללו אשר יצרו באדמות אלו אוצרות רבים, מיתולוגיה ותרבות ייחודית. רוב האוצרות נתגלו במקרה. הם מציעים נסיעה בזמן, לתקופה שבה שתו את היין מקרניים ועל הזכויות הגנו בחרב. אוצר הזהב מבנגיורישטה מורכב מתשעה כלי זהב טהור השייכים לשליט בלתי ידוע מהשבט האודריסי בסוף המאה הרביעית לפני הספירה. משקלו מעל 6 קילוגרם ושימש לסעודות חגיגיות או לתקסים דתיים. בכל מקרה הוא סמל למעמד החברתי הגבוה. 4 מהריטונים הם בצורת ראש או החלק הקדמי של בעלי חיים כמו אייל ועיזים. 3 מהכלים הם קדים עם ידיות של קנטאורים. ייחודיים גם 4 העיגולים בעלי 24 קישוטים בכל אחד. השיר במיוחד הוא האיתור שעל האמפורה עם ידיות קנטאורים, ראשים אנושיים וסצנות מיתולוגיות המשוחזרות בצורה מבריקה. ליד ורנה נמצא אוצר הזהב העתיק ביותר בעולם, נמצא מדהים מהתקופה החלקוליטית המאוחרת. האוצר נמצא ב-294 קברים, כאשר בכל אחד היו חפצים המיועדים לעולם הבא. כלי חרס מאותרים באושר רב, קונכיות ואלילים העשויים עצמות. סכינים, גרזנים, איזמלים ופנים מפוסלות מחרס. אחת הלוויות המפוארות ביותר, כנראה של כהן או מנהיג אציל. השרידים הם של גבר בן 45, שעל כל יד ענד צמיד זהב מסיבי ומחרוזת זהב וצדפות. סביב צווארו והחזה יש קישוט זהב עם אבנים יקרות הדומה לצווארון רחב. ממצא ייחודי זה נודע ברחבי העולם בשם אוצר הנקרופוליס בוורנה, והציביליזציה שלו כונתה תרבות וורנה. אוצר רוגוזן הוא האוצר הטראקי הגדול ביותר שנמצא עד כה. האוצר מורכב מ-165 כלי כסף שכנראה היו בבעלותו של שליט מקומי ונאספו במשך שנים רבות, מהמאה החמישית לפני הספירה ועד לשנות ה-40 של המאה הרביעית לפני הספירה. הכלים מקושטים בסצנות מהדת הטראקית והמיתולוגיה היוונית, עדות אמיתית לקשר בין שתי הציביליזציות. על חלק מהכלים יש סימני תורמים ושמות האומנים שעשו אותם. ייחודי גם אוצר הכסף הטראקי שנמצא ליד הכפר בורובו. הוא מורכב רק מ-5 כלים, אך עם צורה וקישוט מאוד מעניינים. אוצר ולצ'יטרן הוא אוצר הזהב הגדול ביותר שנמצא בבולגריה. הוא מתוארך מתקופת הברונזה המאוחרת וכולל 13 חפצים עם משקל כולל של 12.5 קילו זהב טהור עם נתח טבעי של כסף, נחושת וברזל. 7 מהם הם בצורה מכסים ואולי השתמשו בהם בתור כלי הקשה. 4 הקערות העמוקות עם ידיות מעוגלות שימשו לתקסים דתיים הקשורים לאל דיוניסוס. מרשימים ביותר הם הכלי הענקי הדומה לפתח הר געש וכלי משולש המורכב מ3 גופי שקדים. האם הכהנים ניבו את העתיד בעזרתם? בכל מקרה, אוצר ייחודי זה מאפשר לנו לגעת בעבר המסתורי. אי אפשר לדבר על אוצרות זהב מבלי להזכיר את מסכת הזהב של מלך השבט האודריסי טרס. היא שמרה על התכונות האישיות של השליט ועשויה זהב מסיבי בין 23 קראטים במשקל כ-670 גרם. האוצרות המופלאים הללו מוצגים היום במוזיאונים הגדולים בבולגריה ולעיתים קרובות גם בחול. עם נסיעתם בעולם הם הופכים לסמלה של בולגריה.